טיפ לשמחה. חיוך תמיד יעשה לך טוב. לזכור שכל דבר שקורה לנו זה קורה לסיבה. לשחרר, לסמוך על אלוהים. ליהנות מהכל. אופטימיות. משהו לצפות לו. יש לך משהו לצפות, זה נותן לך כוח. איוואן. כל בוקר תגיד איזה מזל שאני בריא. ילדים זה שמחה. To eat. נתינה. נתינה. לדעת שהכל לטובה. אף מטפל אחי לא יעזור לך כמו שהריקוד יעזור לך. קפה. תן לי טיפ לשמחה, אחי. לקבל את מה שקורה, וכאילו לחגוג אותו כזה עד הסוף. טוב לי בכאן ובעכשיו. האם באמת אני אצא עכשיו מהקושי? קשה לי פוליטית, קשה לי חברתית, קשה לי אישית, קשה לי רוחנית. עוד שהמצב הוא אותו מצב, וכמו שאמרת, מה משתנה? ברגע שבראש לי מה שמשתנה, אז כל המציאות היא שונה. לא כי המציאות השתנתה, כי אני השתניתי. וזה מה שמופיע בפרשה, יש הרבה כללות קשות. ולמה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך. בשמחה ובטוב לבב. עבדתי את השם, אבל לא בשמחה, אז אני מקבל כל כך הרבה מכות וכללות. זה לא אובייקטיבית, אלא סובייקטיבית. ברגע שאדם עושה עבדת השם, אבל לא עושה זה בשמחה, אלא כמצוות נשים מלומדה, הכל יכול להיות לו סבל. אני לא מסכים עם זה. זה נראה מצועצע, זה נראה מאוד כזה ניו אייג'י, ומאוד גם לא אמין. אז מה זה תחת אשר לא עבדת השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב? שכתוב בתורה. מה זה שמחה? מה זה טוב לבב? אולי כל אחד לפי השמחה שלו. אחד יגיד, השמחה שלי להיות אמיתי עם הרגשות שלי. אני עכשיו בכאב, אז אני בכאב. זה האמת שלי. תקרא לזה אמת, תקרא לזה שמחה. וגם הוא ישים לב לאחרים שמסביבו, אז כל החיים שלו ירגישו לו כמו ברכה ולא כמו כללה. ברגע שכולנו נתחבר לזה ונחיה את זה באמת, נבנה חברה מתוקנת. כי יחד... אנחנו חזקים פי עשר. שבת שלום ודיבורים טובים.